שלום לכם, צופי ערוץ 20 היקרים, אני מוטי קסטל, ואני כאן איתכם עד השעה 4 בתוכנית 20 לייב. אתם מוזמנים לשתף את התוכנית הזו כרגע לכל החברים שיוכלו להצטרף. אנחנו נדבר על כל העניינים שעל סדר היום. אתם מוזמנים לכתוב לי פה בתגובות כל מה שעולה לכם בראש, ואני אענה על השאלות שלכם. אני רוצה דווקא לדבר היום על מה שפרסמנו אתמול בסיפור המרכזי, כמו שחלקכם ראיתם. מי שלא, אני אספר עכשיו. בחורה מפגינה ממפגינות בלפור, שחלתה בקורונה, היא מעלה פוסט, ובו היא מספרת שהיא חלתה בצורה קשה. היא אומרת, הייתי בצעדה בחולון ביום שישי האחרון, ופתאום הרגשתי סחרחורות, התקפי שיעול נוראיים, פוניתי לבית החולים וולפסון, היא מפצירה באנשים, היא מעלה את הסיפור הזה למעשה לקבוצות וואטסאפ, והיא אומרת לאנשים, למרות שאני פחדתי נורא מהחיסון ולא התחסנתי, אבל אני מבקשת מכם לכו להיבדק. היא עדיין לא מחווה דעה לגבי החיסונים. מה קורה בגלל הדבר הזה? סערה גדולה. אייבי בנימין, אחד ממובילי המחאות נגד ראש הממשלה נתניהו, אדם שבעצמו ככה, הרבה פעמים אני ראיתי אותו במחאות ללא מסכה, בשיחה איתי הוא אומר שיש לו קושי בנשימה, מהסוג הזה, ולכן הוא לא חובש מסכה, אבל הוא תומך בחיסונים. ואז הוא משתף את הסיפור שלה בפייסבוק, והוא אומר, חברים, הנה הוכחה, אחת מהמפגינות שלנו חלתה, לכו להתחסן. מה קורה מהרגע הזה? הלאום מטורף, אנשים מוציאים את אייבי בנימין מקבוצות הוואטסאפ שלהם, ומקבל שלל תגובות קשות ואכזריות אפילו. אנשים אומרים, הוא עושה את זה לפרסום עצמי, ולמה כל הסיפור הזה? שחס וחלילה לא יעזור הדבר פוליטית לנתניהו. אתם מבינים? מצד אחד יש את סיכון חייהם של המפגינים עצמם, וגם יש את התזה הידועה שאף אחד לא חולה בבלפור. אז איך העז אייבי בנימין להוציא את הדבר המטורף הזה החוצה, את המידע הסודי הזה שאחת המפגינות חלתה? ומאז הוא מותקף, ואנשים מחרימים אותו ומגנים אותו. אתם מבינים? חיסוני הקורונה, זה דבר מטורף הדבר הזה, פשוט לא יאמן. ואם אנחנו כבר מדברים על קורונה, אני אספר לכם סיפור אישי. אני, אשתף אתכם, אני אישית נזהרתי מהקורונה במשך 11 חודשים, בצורה, ממש, הייתי אפילו אובססיבי לעניין, הייתי מחטא את הידיים, ויש לי שני טלפונים, כל פעם שחזרתי הביתה, מחטא את המסך, ומשתדל לא לגעת אפילו בבני הבית, לשמור עד כמה שאפשר 2 מטר, ואם נגעתי בטעות במישהו, הייתי ככה משאיר את היד, שחלילה לא תיגע לי בפה, או שיגיע משהו לברי הנשימה, או למקומות כאלו, ובסוף לצערי זה תפס אותי בבית. אני יכול לומר לכם שהחוויה הזו היא חוויה קשה מאוד. בשבוע הזה שחליתי וחשתי את כל התסמינים, למעט ברוך השם הנשימה שנשארה תקינה, בדיוק כמו שמספרים לכם, הרבה אנשים שחוו את זה, חום גבוה, הרגשה נוראית, כאבי ראש מהסוג שאתם לא מכירים, יובש נורא. אגב, על היובש לא שמעתי הרבה אנשים שמדברים, אבל היובש הוא אחד התופעות מעשיות של הקורונה, כך גם ידעתי בוודאות שמדובר בקורונה, וכמובן איבוד טעם וריח. איבוד טעם וריח בצורה מוחלטת. ניסיתי, אתם יודעים, לבדוק, אכלתי דברים חריפים, הרחתי דברים עם ריח חזק, שום דבר. ברוך השם, לאחר כשבוע במצב שלי, חזר לי חוש הטעם והריח, שזה גם דבר שפתאום כשאתה מתחיל להרגיש את זה, אחרי ששבוע לא הרגשת בכלום, אז אתה מבין, מקבל קצת פרספקטיבה ולהודות להשם גם על הדבר המדהים, על הפלא, הלא מובן הזה. פתאום מרגישים טעם, פתאום מרגישים ריח, עד היום הכל מובן מאליו. אבל כאן יש לנו מדינה שהביאה, ראש הממשלה נתניהו למעשה דאג לדבר הזה, יחד עם מערכת הבריאות המצוינת שלנו, הביאו מיליוני חיסונים. יש הזדמנות ואנשים תוהים האם להתחסן או לא להתחסן, וחלקם מתנגדים לחיסונים, כי חס וחלילה הדבר הזה יכול לעזור פוליטית לראש הממשלה נתניהו, כי אם ישראל תצא ראשונה מהקורונה, הרי אי אפשר להתעלם מההישג הכביר הזה, הרי היו פה אנשים ממדינות אחרות, ראשי מדינות, קנצלר אוסטריה, ראש ממשלה דנמרק, אומרים, ראש הממשלה נתניהו אמר לנו לסגור את השמיים, והמודל הזה שיש בישראל הוא מודל מהפכני ובלתי נתפס, וכל העולם לומד מאיתנו, ואז אם נגיע לבחירות ונראה באמת שאחוזי התחלואה יורדים והדבר הזה עובד, כמו שזה נראה כרגע, זה עלול חס ושלום לעזור לנתניהו. אז לא מתחסנים, זה הסיפור, ופשוט הזיה.
אין מילים אחרות להגיד על על האנשים האלה של המחנה הזה. בוא נקרא ככה מה אתם כותבים בינתיים. אז הדבר הזה מסיר כרגע את הקבוצות שמה וממשיכים לדבר עליו. חלקם אומרים זה מיעוט קולני, זה רק אנשים ש הוא פגע בפרטיות שלה כי היא עשתה את זה בקבוצה והיא לא אמרה את זה בראשי ולמה היה צריך להוציא את זה החוצה. אבל זה הסיפור של המחנה הזה. מחנה שלם של אנשים שמפגינים והם אומרים הציבור השני הוא המסית, הציבור השני הוא מכירים את המילים שיסוי ושיסוע ופילוג. אתמול היה יום האישה הבינלאומי. ואני ככה נכנס לקבוצות שלהם, לעקוב. אני רואה מישהו, אחד מאנשי המחאה, העלה סרטון של מפגינה, של, סליחה, של בחורה שהתלהבה מאוד לדבר עם ראש הממשלה נתניהו. אולי ראיתם אותה. בחורה בשם עדן, שפחדה מהחיסונים והיא התחסנה, זה גם מתחבר לנו למה שדיברנו מקודם. ואז ראינו אותה לערוץ 12, ובסוף היא אמרה רק ביבי. בקיצור, התלהבה נורא מכך שהיא דיברה עם נתניהו. אז מישהו מעלה את הסרטון הזה, ומה כותבת אחת המגיבות? קוראים לה סיגלית כיכר גורן, כך היא מכנה את עצמה, אני מכיר אותה, עורכת דין, אישה משכילה, מהאליטה. היא כותבת, האמת שאני לא יכול לחזור לדברים האלה בשידור, אבל התורף הדברים שלה היה, הבחורה הזו מזכירה לי את נשות הרייך, שהיו מתלהבות מ... לא חשוב, אי אפשר לבטא את המילים המזעזעות האלה בשידור, אבל הרעיון היה מתלהבות בצורה בלתי רגילה מנאומיו של אותו איש שאסור להזכיר את שמו. עזבו את העניין של היטלר ואת כל התסביך הזה שלא מובן להם, אבל באמת היא דיברה בצורה מבישה, סקסיסטית, פוגענית, כלפי אישה, אלו הפמיניסטיות הדגולות, אנשי האנשים הנאורים, האנשים שדוגלים ודוגלות בזכויות הנשים. דבר פשוט בלתי יאמן, דבר פשוט בלתי יאמן. כותבת פה קרמלה, בנימין נתניהו הציל את ישראל מהקורונה, רק על זה מגיע לו להמשיך ולהיות ראש הממשלה שלנו, הציל את כל העם. אי אפשר להתעלם מההישג הכביר הזה, והבאמת בלתי נתפס הזה. עכשיו, ערוצי התעמולה, ערוצים אחרים, לא רק שהם מתעלמים מההישג הזה ומנסים להקטין אותו, מחפשים מחדלים, אתם זוכרים את נטבג למשל, את פייק התחקיר על החרדים שעושים קומבינות, שבוע שעבר, בסוף השבוע היינו בנטבג, אני אישית שוחחתי עם כל מיני נושאים שחזרו ארצה. לא היו שם הרבה חרדים, כמו האחוזים המטורפים שראינו שם, אבל היו שם מעט. ושאלתי אותם, איך היה לכם, האם קיבלתם אישור מוועדת חריגים? והם אומרים, היה קשה מאוד, חלק היה קשה, חלק היה קל, אבל אלה שהיה קשה, אומרים, חרדים, היה מאוד קשה, לא השגנו, ביקשנו אישור אחרי אישור אחרי אישור. לא הייתה איזה קומבינה מיוחדת בוועדת החריגים, וגם לא עזר, לא עזר בקשות או ההשתייכות הפוליטית וכדומה. איגל סקירה, אגיתי את זה נכון, שואל מה עם בנט, האם ילך עם ביבי? תראה, בנט בינתיים משחק פה משחק שהוא לא אומר עם מי הוא ילך, הוא נותן את זה, הוא משאיר את האופציות פתוחות. עכשיו, יש כאלו שיגידו, הוא עושה את זה בכדי לקחת קולות מהשמאל, ואז אולי ילך עם גוש הימין. אחרים אומרים את מה שכרגע נראה. בנט רוצה להחליף את ראש הממשלה נתניהו. וכל המתנגדים של ראש הממשלה חושבים כרגע שכל עוד ראש הממשלה בזירה, הדרך שלהם לראשות הממשלה תקועה, ובוודאי שלא סלולה. לכן, כרגע, גם עם ההתקפות של בנט ושר, ההתקפות הדדיות, אני חושב, שאסור לקחת את הסיכון הזה של מישהו שלא מציר על עצמו בוודאות שהוא הולך עם גוש הימין. כי אם הפעם במערכת הבחירות הקרובה גוש הימין לא יקבל 61 מנדטים לפחות, אז המצב שלנו הוא בחירה, ובלשון המעטה, יש פה מפלגות שמרשות לעצמן לעשות משחקים, ואני חושב ככה, זה תלוי כמה מנדטים הוא יקבל. אם בנט יקבל מספר מועט של מנדטים, יותר קרוב לחמישה מאשר לעשרה, לא תהיה, שוב, זו דעתי, עדיין אי אפשר להאמין על שום דבר, כי היו גם דברים ב-2013, כל מיני בריתות שלא האמנו שיקרו, ולכן אי אפשר להאמין, אבל, לדעת. אבל, אם הוא יהיה קרוב לחמישה, וראש הממשלה יהיה קרוב ל-60, וגוש הימין בכלל יהיה קרוב ל-60, לדעתי הוא ייאלץ
ללכת עם גוש הימין, לא תהיה לו ברירה, הוא ודאי לא יוכל להקים ממשלת שמאל כשהוא קטן, אבל אם הוא יהיה גדול, והוא כמו שהוא בעצמו אמר, אני אהיה בסביבות ה-10, בסביבות ה-15 מנדטים, אז כבר יש פה סיכון רציני שגוש השמאל יהיה קרוב ל-61, ואז אין לדעת. המטרה להחליף את ראש הממשלה עלולה לגבור על כל רגש אחר פטריוטי ציוני שיהיה לנו ממשלת ימין, והוא עלול להרוק. אנחנו יוצאים כרגע לפרסומות, שערו עמנו, נמשיך לשוחח על כל הנושאים הבוערים, פרסומות. חזרנו ואנחנו ממשיכים כאן להקריא את השאלות שלכם ולענות על דברים שעל סדר היום. כותבת פואטי, מנכ״ל פייזר אמר ישראל היא המעבדה של העולם. זה נכון, אבל המעבדה במובן הזה, לא במובן הניסיוני עם פרטים של אנשים כמו שניסו אנשים אחרים מאנשי הלך לומר, אלא מדינת ישראל וראש הממשלה נתניהו סיכמו עם פייזר שהם ייתנו נתונים סטטיסטיים, סטטיסטיים בלבד, על האחוזים של ההצלחה וכדומה, והמודל הזה עבד, בזכות זה קיבלנו מיליוני חיסונים, ובזכות זה מדינת ישראל תהיה בעזרת השם הראשונה לצאת מהקורונה. אבל מה עשו אנשי הלך? למשל, מנכ״ל פייזר הודיע, היה לו תוכנית לבוא לישראל, לפני הבחירות אמנם, אבל כדי להקים מפעלי חיסונים, שישראל היא המודל העולמי, יחד עם עוד מדינות, להקים פה מפעלי ייצור לכל העולם. או אז פנו אותם הקראי מיניסטר לעוקבים שלהם וביקשו, תשלחו מיילים, תפציצו את תיבת המייל לפייזר ותגידו שהנאשם והזה, אסור לו לבוא לארץ, ואכן תיבת המייל שלו הופצצה, והוא בחר לבטל את הביקור הזה. מי משלם את המחיר? כנראה אזרחי ישראל, אבל אנשי הלך, מה אכפת להם בשם המאבק הפוליטי הכל קשר, גם נזקים לחיי אדם, וכל דבר שיעלה בדעתם הם יעשו. אותם, הם מוכיחים בדבר הזה שאותם לא מעניין ביטחונם של אזרחי ישראל, ובטח לא חייהם והבריאות שלהם. פשוט לא יאומן הדבר הזה, פשוט עצוב. יוסף כותב, קצין בכיר במשטרה אשר לפתוח בחקירה כשאין לו אישור בכתב. איפה זה? נעלם לי. בכל מקרה, האישור חייב להיות בכתב, בוודאי אם אתה מתכוון לחקירות ראש הממשלה, האישור חייב להיות בכתב, זה חוק יסוד. חקירת ראש הממשלה לא יכולה להיפתח. אמנם לא רשום המילים בכתב, אבל רשום הסכמה. עכשיו, מה התכלית של כל ההסכמה הזאת? כדי שיוכלו לפרט מהם הסיבות, מה הראיות שיש באותו שלב, כדי שיוכלו לדעת האם לפתוח בחקירה. ומה הרעיון של הדבר הזה? הרעיון הוא בבסיסו שבאמת לא יוכלו לפתוח בחקירות סרק או בחקירות פוליטיות, בדומה לרעיון של החוק הצרפתי, כן, בבסיס שלו, אבל לצערנו האנשים פה נלחמים שלא יהיה חוק צרפתי, למרות שבזמנו הם אמרו דברים אחרים, כי זה עלול לסייע לראש הממשלה נתניהו. גם אם עכשיו אומרים אנשים שרוצים לעשות את זה בדיעבד, זה עדיין לא עובד. מה נאמר? אמיר אברמזון, אלן אמיר, עושה עבודה יפה מאוד ברשתות, אני ממליץ לכם לעקוב אחריו, יש לו קבוצה של נגד ההסתה, והוא שם הוא מראה בקבוצות האלו, איפה ההסתה, מהי ההסתה, והוא מוכיח גם שאותם אנשים שרוממו את ההסתה בגרונה, מה שנקרא, שזה דבר מדהים, אנשים שאומרים, אחרים הם מסיתים כשהם משתמשים בהסתה ועושים את זה לחם חוקם, ופשוט זה מה שהם עושים. ראיתי אגב עוד משהו מעניין, ראיתי עכשיו פרסומת, שהם כותבים, אנשי המחאה, תעזרו לנו, תתרמו לנו כסף, לנו אין טייקונים. האבסורד הזה וחוסר המודעות, אני לא יודע אם זה חוסר המודעות, או פשוט שקר ועבודה בעיניים, זה דבר, הוא בלתי נתפס. לנו אין טייקונים. הם כותבים, כשכל הטייקונים איתם, אנשי מבצר הדמוקרטיה, אם אתם מכירים מתחקירים שפרסמנו כאן, 120 טייקונים ובחירי ענף הנדלן וענפים אחרים בארץ, שמזרימים מיליונים על מיליונים לקמפיינים האלו, והם כותבים לנו אין טייקונים. אז מה נאמר? פשוט מדהים. אמיר כותב, פטנט חדש, ממלא מקום פרקליט מדינה לחודשיים בלבד, לא חוקי בעליל, אבל במפלגת הפרקליטות אכן הכל עובר. נכון מאוד, אמיר, מפלגת הפרקליטות, בכלל, מערכת המשפט שמוכיחה שהיא מפלגה פוליטית, הייתה עכשיו גם איזו סדרה
על השופטים, לא צפיתי בכולם אמנם, אבל הספקתי לראות קטעים, הם לא מתבלבלים, הם אומרים שם את דעתם, ודעתם היא שיש בוחר סביר ויש אזרח סביר, והדעה שלהם היא הדעה הקובעת. למה? ככה, אמנם הם לא נבחרו, אמנם הם קומץ, אמנם הדעה שלהם היא ככל הנראה הדעה של המיעוט במדינה, אבל מה זה משנה? הם מחליטים, הם עושים, וכל עוד לא יהיה פה שינוי במערכת המשפט, אז ככה זה ימשיך לראות, ולכן לדעתי מערכת הבחירות הקרובה היא המערכת הבחירות החשובה והקריטית ביותר, כי הם כבר מקים בכל התותחים, הם כבר מעבירים את כל החוקים, הם מפיצים כל הזמן, עושים כאן למין בלוני ניסוי, חוק נגד הגיור, חוק פה מצנזרים אנשי ימין מלהופיע בתוכניות סטירה, כל מיני דברים נגד, מבטלים את תיקוני השבק, כל דבר שהממשלה קובעת ומחליטה וחושבת שזה הדבר שיכול להציל את המדינה, הם מבטלים בהינף יד, כי הם המחליטים, זכויות אדם הם קוראים לזה. כותבת אורית לוי, עובדות לא מבלבלות אותם. נכון מאוד, עובדות לא מבלבלות אותם. כותב שמואל צמח, כמובן חוץ מערוץ 20 שמדבר על זה וחושף דברים, חבל שאחרים לא מדברים על זה. נכון מאוד, לא נותר לי אלא להסכים איתך. למה לא מדברים על מה שקורה בפרקליטות? חבל שראש הממשלה נזכר כשזה הגיע אליו. יש כאלה חושבים שזה ניגוד עניינים, כותב שמואל צמח. אבל שמואל, אני אומר לך, מה שאמרתי כאן גם בשבוע שעבר לאחת המגיבות שכתבה את אותו טענה, שימו לב מתי התחילו התיקים, מתי התחילו המצוד. תמיד היו תיקים, כבר 30 שנה ראש הממשלה נרדף פה בכל מיני דברים שנסגרו והוכחו כעורבה פרח, אבל כשהוא התחיל לגעת ולשנות את מערכת התקשורת, סליחה, תיק 2000, תיק 4000, על מה החקירות האלה? כשניסו לגעת בהוגה ולהזיז את האיזון, קצת יותר גיוון גם לקול של העם ולדעה הרווחת, הרי רוב העם הוא ימין, אין לזה מחלוקת. אגב, סתם אני חושב שזה דבר מדהים, שגם היום אנשים שגדעון סער למשל, גדעון סער אמנם הולך עם גוש השמאל, כן? אבל הוא עצמו לא איש שמאל, לפחות לפי מה שהוא הציג את עצמו, היום כבר אין ערכים, העיקר רק לא ביבי, אבל עד שהוא פנה לנישה הזאת, הוא היה איש ימין. אז גם היום, אם אנחנו לוקחים כביכול מפלגות ימין, והדעה הימנית של רוב העם, קרה פה תהליך מדהים במדינה. אנשים זזו ימינה. היום מי מדבר כבר על כל ההסכמי שלום שבזמנו דיברו, על הבידוד המדיני, הרי בזמנו, זוכר לפני כמה שנים, זו הייתה גולת הכותרת, על מה דיברו? שאנחנו בבידוד בינלאומי, ואם לא נתקדם עם הפלסטינים, אז אוי ואבוי מה יקרה פה. תראו מה קורה עכשיו. חתמנו כמה הסכמי שלום במדינות ערב. התהליך המדהים הזה בעיניי, שמה שעושה עכשיו ראש הממשלה שפונה לציבור הערבי, אותו ציבור שוחר שלום, שרוצה לחיות במדינה, אזרחים פטריוטים, שאומרים, אנחנו אזרחים רוצים להיות שווי זכויות, אנחנו לא מעוניינים בפשיעה, אנחנו רוצים להתקדם ומכירים במדינת ישראל. ראיתי לייבים, אגב, את הלייבים של ראש הממשלה נתניהו בדרכים, בעיניי אחת התוכניות הטובות שיש, אתה רואה את האזרחים, את היופי, גם הפנימי וגם החיצוני של אזרחים שעולים בהתרגשות ושמחים במדינה שלנו ומכירים בטוב שיש פה, לא מחפשים כל הזמן את הננה, כמו שקרא לזה ראש הממשלה, אומרים טוב פה וכיף פה ושמח פה, ביניהם גם מצביעים ערבים שאומרים, אנחנו מכירים במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, עם שוויון זכויות למיעוטים שחיים בה. כי מדינת ישראל היא מקום שטוב לחיות בו, זה מקום שמתפתח עם העצמה אזורית וגם עולמית. וזה דבר, גם התהליך הזה שפתאום להכיר באנשים האלה, באמת הכל שלהם, בזמנו, שוב, כשראש הממשלה דיבר על הערבים נוערים, הוא דיבר על המפלגות הערביות, אגב, לא היה את המילה נוערים, אתם רואים, אפילו אני בשטף, חוזר על הדבר הזה, זה תעמולה, זה כוחה של תעמולה שבסוף היא נתפסת. הוא אמר, המצביעים הערבים נעים בכמויות גדולות לקלפי, והוא דיבר על הכמויות שמגיעות למפלגות שתוחות בטרור. ולצערנו היום, מפלגת העבודה, גם היא מכניסה למקום שבע ברשימה, את אבטיסטה מראנה, אותה אחת שביקשה להשמיד, את זיכרון יעקב, ותראו מה קורה במרץ, אנשים ששמחים בחקירות פליליות של ישראל בבית הדין הבינלאומי בהאג, חקירות נגד חיילי צהל, אנשים ששומרים עלינו ומגינים עלינו. פשוט עצוב הדבר הזה,
מה נאמר? טוב, יש פה הרבה מגיבים שלא הספקתי להגיע אליהם. בפעם הבאה, בעזרת השם, אנחנו נגיע לעוד שאלות. אני ארשום לי גם, ואולי נציג כאלו שלא הספקתי להגיע אליהם. תודה רבה לכם, חברים שהייתם איתי. אני מאוד נהניתי, הזמן עבר צ'יק. נתראה בפעם הבאה, להתראות.